משרד הבריאות ממליץ, חיסון נגד מחלת השפעת שומר עלינו מוגנים ובריאים. סופר טישו, נלחם בשפעת! גם את פוחדת מהשפעת, אה? למה אתה פוחד? אני לא פוחד מכלום! אפילו לא מחיסון? מה? חיסון? אמא, אני מת מפחד! מה דעתך שבמקום חיסון אני משגר את שנינו לאיזו גלקסיה סטרילית נטולת חיידקים? זה במרחק 7 שנות אור מכאן! מה דעתך לשגר את שנינו למרפאה? זה במרחק 7 דקות מכאן, והחיסון לוקח בדיוק שנייה. החיסון נגד מחלת השפעת הוא פשוט ובטוח, ובכלל, אפילו תינוקות מקבלים חיסונים. זו הדרך הכי בטוחה להישאר בריאים. זה בסך הכל חיסון קטן, מה את עושה עניין? החורף הזה נערכים ונשארים בריאים. את לא מאמינה מה המצאתי, חיסון נוסף נגד שפעת, בתרסיס במקום בזריקה. זה לא כואב ופחות מפחיד. המציאו את זה כבר. למה לא מספרים לי כלום בבית הזה?